טוב, אז אז לכולם, היום אנחנו נתארגן לבית ספר, ותזכרו, רגע, ככה נראית לפני שבחרתי בגדים. ככה אני נראית. שמתי את הטייץ היפה שלי, חולצה שחורה, כי הספורט אני עדיין מתלבטת עם הטייץ. אולי אני אשים משהו אחר, כי אני רוצה אותו למחר. מחר יש לי ספורט באמת ספורט, אז אני לא יודעת. לא, אני אשמור אותו להיום. טוב, בואו נתפר. זהו. אז אני אתאפר ואחזור. בואו נשים נעליים. טוב, עכשיו נעשה שיער.